פתיחת פריט תתבצע באופן הבא. אנחנו נלך למלאי, כרטיס פריט, אוסף כרטיס פריט, קוד פריט, אנחנו ניתן קוד לפריט, תיאור הפריט, סוג הפריט, פריטים, קבוצת פריטים, אני רוצה לשייך את זה לרמה של מעמדי יוקרה, זמן הספקה אכתוב 3 ימים, אוסף. נתוני קנייה. נתוני קנייה, אני קונה את זה מהספק במחיר של 9 שקלים. אני פשוט מציין את זה. $9. ברגע שאני הולך לנתוני מחירות, אני יכול למלא את הפרמטרים, אבל כרגע אני לא רוצה להתייחס לדבר הזה. מאפיינים, הערות, קבצים מצורפים. זו בעצם הטבלה הבסיסית להכנסת פריט. אז אנחנו ראינו שאנחנו הוספנו פריט מעמד אקרילי שולחני יוקרתי בציפוי מתכת חריטה אישית. קוד הפריט 6020, המחיר שלו 9 שקלים. כעת אני אעשה אישור, ובזה אנחנו סיימנו. כרגע אני יכול ללכת לניהול פריטים, ולחפש את הפריט. ואני יכול לראות ש-6020 מופיע לי פה. ברגע שאני אלחץ עליו, אני רואה את כל הפרמטרים הללו של אותו פריט. כמובן, יצרן, אם יצרן או לא יצרן, אם זה רלוונטי או לא רלוונטי. זה לגבי פתיחת פריט. בסרטון הבא אנחנו נראה כיצד אנחנו מבצעים מחירון ללקוח. ואז איך אנחנו קושרים את המחירון ללקוח, שמחיר הפריט יהיה מן הסתם יותר גבוה ממחיר הקנייה שקנינו מהספק. כי מה שאנחנו עשינו כרגע, אנחנו הלכנו למלאי מחירונים, ובמחירונים, בפריט, אנחנו פה לא הזנו את המחירון ללקוח. זאת אומרת, זה הפריט שאנחנו קונים מהספק, והספק הראשי שלנו, לצורך העניין, הוא מאיר המהיר. זה רק מה שאנחנו קונים ממנו. שימו לב, הפעולה הושלמה בהצלחה, ומיד בסרטון הבא אנחנו נראה כיצד אנחנו מייצרים מחירון ללקוח עבור הפריט של מעמד אקרילי שולחני בתוספת המחיר שאותו אנחנו רוצים למכור.